שני פיגועי ירי הלילה בשטחים ללא נפגעים למרבה המזל, ואת התיעוד הזה מהירי לעבר היישוב הר ברכה מפרסמת קבוצה פלסטינית שמכנה את עצמה גובה הריות. 60 תרמילים נמצאו באחת השכונות ביישוב. גם הפיגוע השני תועד על ידי המחבלים, ירי לעבר עמדה צבאית בין קדומים לחוות גלעד. צהל מצידו המשיך גם הלילה במעצר פעילי טרור ברחבי הגדה. 9 מבוקשים נעצרו והועברו לחקירת שבק. אנו עושים הכל, יחד עם שותפינו בצהל והשבק, בכדי לסכל את כוונותיהם של ארגוני הטרור ובכדי לפגוע במקורות המימון והסתה שלהם. מפכ"ל המשטרה אומר הבוקר שישנה עלייה במספר ההתראות לפיגועים. אנו רואים עלייה גדולה במספר ההתראות והכוונות לפיגועים, ומול זה אנו נערכים בכוחות גדולים. משטרת ישראל תעלה את הכוננות שלה החל ממוצאי השבת ועד סיום תקופת החגים לרמה הגבוהה ביותר. בטקס הרמת כוסית במטה הארצי הזהיר השר לביטחון פנים, המתיחות עלולה להימשך גם אחרי חגי תשרי. ובימים אלה ישנם ניסיונות חוזרים ונשנים לבצע פיגועי טרור כנגד אזרחי המדינה. התקופה המתוחה הזו עלולה להימשך עוד מספר שבועות, ובמהלכה ישפו מחבלים ושולחיהם להגיע לערים וליישובים, לפגוע ואולי אפילו להרוג בנו. 20,000 שוטרים יאבטחו בימים הקרובים בתי כנסת ומקומות דומי אדם, ובמשטרה קוראים לציבור להגביר ערנות. במהלך התקופה הזו יפרסו אלפי שוטרים, לוחמי משמר הגבול ומתנדבים במקומות הקדושים, באתרי הבילוי, בפארקים, בחופי הרחצה ובצירי התנועה, על מנת לאפשר את קיום החגים בבטחה. אנו קוראים לציבור לגלות ערנות ולדווח למוקד המאה של המשטרה בנוגע לכל חשד. אחרי תקופת החגים המתוחה באביב, בישראל מקווים שחגי תשרי יעברו בשקט, למרות הכוונות ולמרות ההתראות.